עוד רגע אני מקיע לך, אולי תעצור רגע בצד. הכביש הזה לא מוביל אותנו לשום מקום. לא יכול. למה? למה? אנחנו טוענים את הרכב. אל תערבב אותי, למרות שעם כל הסיבובים האלה זה בדיוק מה שקורה. אין ברכב הזה גג סולארי, אתה לא מחובר לשום כבל ושום עמוד. איך בדיוק אתה עושה את זה? טעינה אלחוטית, שמעת על זה? אנחנו טוענים תוך כדי נסיעה. טוענים מהכביש. טוב, תעצור את הרכב כי... אתה עושה! אתה גם מערבב אותי ואתה גם מתגן אותי! אנחנו נעשה תאונה, תפסיק! תאונה עם מה בדיוק? איתן, אין פה שום דבר! בפעם האחרונה, אתה נמצא בחצר של חברת אלקטריון. מתחת לכביש פה יש מטענים אלחוטיים, כמו שאתה טוען את הטלפון שלך, את האוזניות שלך, הבנת? אתה מכיר אותי כבר הרבה פרקים. אתה יודע שאני קשור לקבלים. כל מה שעובר באוויר, קורונה, הבעבועות, הקוף, פחות בשבילי. הקוף. קוף. או, תראה מי בא. בוא, בוא, תומר, בוא. מה קורה, אורן? איתן, תומר, בואו לסיבוב באוטובוס חשמלי. אהלן. אורן, בעצם אנחנו באוטובוס חשמלי, אבל למה אנחנו באוטובוס? אז זה בדיוק מה שאנחנו עושים באלקטריון. אנחנו מחשמלים אוטובוסים בצורה שונה, בצורה אלחוטית. מה זה אומר? זאת אומרת שהרכב, האוטובוס הזה, מקבל את האנרגיה מהכביש תוך כדי נסיעה. החברה פיתחה טכנולוגיה להעברת אנרגיה באופן אלחוטי. זאת אומרת שאפשר להפוך כביש למתן אלחוטי. בעצם האוטובוס נוסע מעל הכביש החשמלי. חשמל לא, הוא לא עדים, הוא לא צף למעלה. איך האוטובוס בעצם מקבל את החשמל שנמצא מתחתיו מהכביש? אז איך הטכנולוגיה עובדת? יש לנו סליל שאנחנו שמים אותו מתחת לאספלט. אנחנו מעבירים זרם חילופין בתוך הסליל בכביש. הזרם הזה מייצר שדה אלקטרומגנטי. ברגע ששמים מקלט, סליל נגדי, שהוא נמצא ברכב, מעל הסליל בקרקע, הסליל ברכב מזהה את השדה האלקטרומגנטי ומייצר זרם. אתה יודע, אנחנו בלי סלילים, אני כבר הרבה זמן מעביר לאיתן אנרגיה. זה בדיוק מה שאנחנו עושים, אנחנו מעבירים אנרגיה אלחוטית לרכבים. אנחנו מתחילים מתחבורה ציבורית, ולמה? תחבורה ציבורית נוסעת הרבה מאוד זמן, היא מזהמת ומתבקש פתרון למעבר לתחבורה חשמלית. אתם עושים את זה לא רק בישראל, אנחנו כאן בבית ינאי, אבל אתם פרוסים גם מקומות אחרים בעולם, זה מעניין. אנחנו ממוקדים בצרפת, גרמניה, שוודיה, ועכשיו נכנסנו לארצות הברית, אז אנחנו הולכים להקים את הכביש האלחוטי הראשון מסוגו בארצות הברית, במישיגן. אורן, תודה, אנחנו צריכים להמשיך הלאה לנקודה הבאה שלנו. הבחור הזה הוא קצת מיושן. הבאתי לכאן משהו מהתקופה שמתאימה לו כדי להקפיץ אותו לעתיד. בוא נעצור. איתן, מה התוכנית? תתכונן לפלשבק. עירוני ג' חיפה. אני בספסל אחורי. יאללה חבר'ה, לעלות, לעלות! חשבתי שכל הנמרים האלה כבר נכחדו, אבל מתברר שיש עוד אחד שלא זרוק באיזה יער ומעלה חלודה. הוא אף פעם לא ייכחד, והפעם הוא לא ימות, אנחנו נמות לפניו, דרך אגב, על סיבור. רואים שהשקעת, אבל איתן, זה לא סתם אוטובוס, וזה גם לא סתם טייגר. זה טייגר וורלד מאסטר. השם המאוד מפוצץ הזה, זה סוג של שם למרכב עולמי. אתה יכול למצוא אוטובוסים פחות או יותר בתצורה הזאת בלא מעט מקומות בעולם, עוד מאז תקופת הקולוניאליזם, אבל זה אוטובוס למעשה מרכב ישראלי. איפה חברת לאילנד היום, אתה יודע? בפח ההשפעה של ההיסטוריה. חברת לאילנד אכלו אותה סכסוכים עם עובדים, בריטים, ועדים, עניינים וכו', וגם למדינת ישראל פשוט לא נשארו חלקים, אז החליטו להוציא את האוטובוסים האלה לפנסיה. אייל, אני מבין למה שיפצת את הרכב הזה, אבל אתה, תספר, מה קורה פה? מה קורה לבן אדם לשפץ אוטובוס? אני אחד שגדלתי בתור בן של חבר אגד, אני חבר אגד. מגיל שנה וחצי אבא שלי שם אותי פה לידו, היה פה ספסל, באוטובוס עם כיסא כזה,
ואני גדלתי על האוטובוסים האלה. כשנכנסתי חבר אגד בשנת 90, עוד נהגתי על אוטובוס כזה בשירות באגד. ומאוד אהבתי את האוטובוסים האלה, שהייתה אפשרות לרכוש אוטובוס כזה ולשפץ אותו, אז עשיתי את זה. נוצר מצב של פתאום חוק חדש במדינה, שיש אפשרות לעשות אוטובוס אספנות. קנינו את האוטובוס הזה, הצלחנו להעלות אותו חוקית לכביש, שיפצנו אותו, צבענו אותו, וזהו, והיום הוא האוטובוס הראשון שעלה אי פעם לכביש כאוטובוס אספנות. ברשותך, מקום אהוב עליי, זה הספסל האחורי של האוטובוס. אני מניח שגם על תומר. לא אכפת לך אם אני עובר לשם, נכון? אז תיסו לכם שם ספסל האחורי, לא לעשות בלגן, אני הכל רואה דרך המראה הזאת פה. שמע, בתור ילד אין סיכוי שהיו נותנים לי להיות עם המקובלים בספסל האחורי. אה, לא היית מהמקובלים? לא, ואתה? גרתי בספסל האחורי. גרת בספסל האחורי? ברור שגרת בספסל האחורי. בשנות ה-70 ושנות ה-80 להתעסק באנרגיה ירוקה, זה היה הדבר הכי מעניין בעולם. אתה בטח היית ילד פופולרי, כמו הילדים ששמעו מייקל ג'קסון. מה זה? אני, אל תראה אותי ככה. אני הייתי משוגע אמיתי. הייתי יוצא מהחדר, לא מכבה את האור. בוילר, משאיר אותו דלוק 3 שעות, בזבזן אנרגיה. עד הסוף. שמע, קטונתי מלהתעסק עם המחשמל. בוא נשב מאחורה. וואי, וואי, וואי. איזה נוסטלגיה. יאללה. עם כל הכבוד לנוסטלגיה, אני מאוד אוהב את הטייגר הזה, אבל בוא, הוא רועש, הוא מסריח. או מקרטע שזה קצת כמו התחבורה הציבורית בישראל בעצם. למה זה לא מצליח? שמע, התחבורה הציבורית בישראל קצת תקועה בזמן. יש 9,000 אוטובוסים בישראל, מחציתם עירוניים, מחציתם בין עירוניים, ובערך 200 אוטובוסים חשמליים. זה הכל? זה הכל. אוקיי. אבל אתה צודק, זה לא עובד. אבל יש לנו מחסור בחניונים ויש לנו מחסור במסופים. הסיפור הוא שאף ראש עיר לא רוצה שבקדנציה שלו יקום באזור שלו, בעיר שלו, חניון של אוטובוסים מזהמים, אבל האוטובוס החשמלי זה הפתרון. הוא שקט, אין זיהום. בעצם יש מקומות שזה כבר עובד? יש מקומות בעולם, כמו למשל שנזן בסין, כל צי התחבורה הציבורית כבר חשמלי. רק אמרת סין? הגענו לחולון. תשמע, גם ידוע ששדרות קוגל בלילות האביב היפים במיוחד קצת מזכירות את שנזן. מה, אייל, הגשמת לי ולתומר חלום ילדות. מי שלא נסע בטייגר לא יבין במה מדובר. נדעות לבלי. ביי, אייל. ביי. אהלן, ברוכים הבאים. יום, ניר, מה שלומך? מה שלומך? ברוכים הבאים לסניף חולון, ובואו נחבר את העולם הישן עם העולם החדש, עם עולם החשמליים באגד. קדימה. בבקשה, בואו. העולם עובר לתחבורה חשמלית. אגד עוברת לתחבורה חשמלית. ניר, ספר קצת על המהפכה הזאת. נכנסנו לפיילוט משמעותי שבמסגרתו רכשנו ולמדנו והפעלנו 35 אוטובוסים חשמליים באזור חיפה וירושלים. אחרי לא מעט הפקת לקחים ולא מעט למידה, ברבעון הקרוב מכניסים עוד כ-200 אוטובוסים חשמליים. שאתם יושבים עכשיו בראשון, באוטובוס הראשון מהסדרה הזאת, מסוג אייגר, כך שעד סוף השנה אגד תפעיל כ-250 אוטובוסים חשמליים. מהפכה. אז מהטייגר להייגר. יש בזה גם אתגרים משמעותיים? זה עולם אחר. אם עד עכשיו העולם היה עולם פשוט, כי האוטובוס דיזל, נכון שהוא מזהם והוא בעייתי, אבל הוא קל לתפעול. הנסועה שלו גבוהה, היכולות שלו מוכרות, האמינות שלו מוכרת, ולמעשה העולם הזה של החשמלי לא מעט אתגרים. הנסועה זה אתגר. צורת הנסיעה היא אתגר. אם לא טענת אותו בלילה, אז אוטובוס דיזל נכנס לתחנת דלק, 2 דקות מתדלקים אותו. האוטובוס הזה, כדי לטעון אותו, כדי שהוא יוכל לבצע יום עבודה, צריך לחבר אותו למתק למשך כ-5 שעות. יש היערכות אדירה באגד עכשיו כדי להפעיל 200 אוטובוסים, אבל אני אומר לכם, זה שווה את זה. אנחנו מדברים על למעשה חניונים שקטים, נקיים, לא עוד רעש וזיהום אוויר. האוטובוסים שלנו שנוסעים בעיקר במטרופולינים וחונים לפעמים בנקודות קצה
והשכנים היו מתלוננים על זיהום אוויר כזה או אחר. היום בעולם החשמלי עומד אוטובוס חשמלי מתחת לחלון, הוא לא מזהם, לא שומעים אותו, כאילו הוא לא עומד שם בכלל. זה משפר משמעותית את איכות השירות וכמובן את זיהום האוויר בתוך העיר, ובטח במסופים. טוב, איתן, יש לי עניינים שאינם סובלים דיחוי בחוץ. לאן הוא הולך הבחור הזה? תשמע, יש לנו עסק פה עם חולה אגי רציני. אני יודע שבתחבורה ציבורית תמיד צריך נהגים. אולי יש לכם איזו עבודה בשביל הבחור? בטח. א', צריך נהגים וצריך נהגים טובים, ותגיד לו שהנה, מחכה לו החשמלי. תשמע, לא בטוח שזה טוב לאגד, אבל אם קיבלתם את תומר אדר, מבחינתי אתם יכולים לשמור אותו אצלכם.